לפני שבועיים שוב ראיתי שחקנית אמריקאית, אני שיקרתי אותה היטב, אני מתבונן בה ולא הכרתי אותה. שוב עוד שחקנית עברה ניתוחי פנים, שינויים, אתה לא מכיר. למה הם עושים את זה לעצמם? הן. שלום לך, מיכל קורקוס בן איתך אנחנו שוחח על זה, אבל לפני כן אני רוצה לדבר איתך על נושא אחר. את בעלת בית ספר לטיפולי יופי. אם אני צודק, משך הלימודים אצלך הוא קצרצר ביותר. איך זה עובד? אני מלמדת בקבוצות מאוד קטנות, גמישות שאין דברים כאלה. הבנות מגיעות, אם היא פנויה יותר, היא יכולה להגיע כמעט כל יום או פעמיים ביום לשיעור. וואלה. שזה יתרון מאוד גדול. מי שרוצה להרביץ קצב, אני איתה. זהו, מאוד גמיש, מאוד זמין. אז מה הוא הסוד? הסוד הוא שבמקומות אחרים לומדים בקבוצות גדולות בהרבה? כן. אני לימדתי בבתי ספר, שלצערי ראיתי איך זה עובד שם, 10-20 בנות בכיתה, ולא הייתי מצליחה להגיע לכל הבנות. ופיתחתי שיטה אחרת, אמרתי, לא יכול להיות שהבנות ממשיכות טעות על טעות, כי אין מורה זמינה. אז אני עובדת בשיטה אחרת, וזה עובד מדהים, והתלמידות מרוצות, יוצאות. הבנתי, זאת אומרת, הרעיון הוא שבגלל שלומדים בקבוצות מאוד קטנות, מספיקים הרבה יותר, וכל אחת נחשפת לכל ענפי המקצוע. אני איתם אונליין, זה אומר שכבר בשיעורים הראשונים מתחילות לעבוד טוב. הבנתי. תאמרי לי בבקשה, מה לומדים בבית הספר שלך? בניית ציפורניים, פדיקור, מניקור, ג'יי-לק, גבות שעבות, ורענון ושיפור הבנייה למקצועיות בתחום שלא עובדות כל כך טוב. ועכשיו שאלה שאולי לא תאהבי אותה כל כך, תכף נבדוק את זה, תאמרי לי. כן. למה רק נשים לומדות קוסמטיקה? וגם את כשדיברת, וגם בשיחה קודמת שניהלנו כל הזמן, אנחנו אנשים, נשים. למה? את האמת, יש בוני ציפורניים בארץ ובעולם. אצלי היה רק אחד האמת, אבל אני לא יודעת. מה זה? זה מקצוע נשי? כן ולא, זה כמו שספר גברים, זה ספר נשים, אז יכול להיות גם בוני ציפורניים, אבל כאילו זה פחות נפוץ. הבנתי. אני רוצה לעבור לשאלה שפתחנו בה. כן. אני רואה שחקניות, נניח את מג ריין, פתאום, אני מסתכל במג ריין, שחקנית שכולנו מכירים עשרות שנים, לא הכרתי אותה. כן. ואני רואה עוד שחקנים, לרוב זה שחקניות, אתה לא מכיר. אתה רואה גם תופעות סתם, אנשים, פתאום אתה רואה נשים שפתיים, החיוך מוזר, אתה ממש מזהה את הניתוח, מצח קפוא. למה זה? יש היום בוטוקסים, יש חומצות הילרוניות, יש כל מיני טיפולים שנשים, יש את אלה שהן מגזימות ונראות אובר מצועצעות, שהן עושות הכל, ויש את אלה שנראות, אני בעד מראה טבעי, מראה כן להשתמש בדברים, בטכנולוגיות ודברים חדישים, לעשות מה לראות נורמלי ולא לראות מצועצע מדי. זו הגישה שלי. אני אגלה לצופנו בשיחה המקדימה בינינו, את אמרת לי שאצל נשים זה בילוי הדבר הזה. אתה יכול להגיד לי מה אמרת? כן. אני הולכת למספרה או למכון יופי, ואני פשוט כחוויה, כמשהו טיפולי כמובן, אבל אני הולכת לזה באמת ברוגע, כבילוי. אני חושבת שזה כיף להגיע למכון יופי ולטפל בעצמך, זה כיף. אוקיי. וגם לצאת יפה יותר, נשים אוהבות לראות הכי... אני בעד שתצאי את וכל חברותיי יפות בהרבה. יש גם גברים שבאים למכון, כן, דרך אגב. וגם הם חושבים שזה בילוי? אני לא יודעת, הם עושים באילוץ, בוא נגיד ככה. טוב, שאלה אחרונה. למדתי ממך שיש בעולם בכלל ולכם יש את זה מכשור מהפכני. שמנים מופלגים בעלי קרסים ענקים, הנה כמוני, באים אליכם, תראה הקרס שלי, פעמיים, שלוש, יאללה, הלכה הקרס. איך זה עובד? אוקיי, אז יש לנו מכשיר שנקרא קול שייפינג, שהוא הצרת היקפים. בעצם אנחנו פוגעים בתאי השומן, גורמים להם להרס טבעי לנמק, והם יוצאים בדרך מטאבולית של הגוף, דרך השתן, דרך הקיבה, דרך הבלוטות. תהליך טבעי לחלוטין, מדהים, מוצר שהוא מאושר על ידי FDA אמריקאי, על ידי משרדי הבריאות, מכון התקנים, מאוד מבוקר אנחנו עובדים. היו כל מיני מקרים שאנשים עבדו לא מבוקר במכשיר הזה, אנחנו עובדים מאוד מבוקר ומאוד מדויק. וצריך איזה שהם אישורים רפואיים לפני שפונים עליכם? אז שאלה טובה, יש התוויות רפואיות, לא כל בן אדם מתאים לטיפול. וואלה. אנחנו צריכים לבדוק שהוא אכן בריא, שאין לו משהו שהוא לא טוב לנו לטיפול. רפיון עור אחרי הרזייה מאוד גדולה במשקל הוא גם לא תקין. BMI מאוד גבוה, גם זה לא בסדר. כמובן שאם בן אדם משלב
אורח חיים נורמלי. לא אומרת דיאטה, אורח חיים נורמלי, אז הוא יכול... אוקיי, שאלה אחרונה בעניין, מגיע אלייך אדם עם עודף משקל, גבר. הפעם נטפל בגברים, עם עודף משקל, אצל הגברים תמיד זה בקרס. כן. והוא עכשיו צריך להתפטר מ-25 קילו. שומן לרוב. איך הוא עושה את זה? איך הוא עושה, הבנתי, כמה זמן זה ייקח לו? אז הוא צריך לדעת שזה תהליך, זה לא משהו שהוא... כמה זמן זה ייקח לו? אז יפה. קודם כל, באזור מסוים שאנחנו נקבע שהוא צריך, בריכוז שומן באותו אזור, הוא יעשה 3 טיפולים אחת לחודש. וזהו? כן, אבל זה צריך לדעת שגם הטיפול השלישי מניב את הפירות שלו, זה אומר שגם אחרי הטיפול האחרון, אנחנו צריכים לעשות זמן המתנה. וברגע שהוא יגיע אחרי הזמן המתנה, נדע את התוצאה הסופית. במידה והוא יחליט לעשות באזור הזה, כמו שאמרת, 25 קילו עודף, אז הוא צריך אולי לעשות באזור הזה עוד סדרת טיפולים. אבל אנחנו מדברים על אנשים יותר רזים עם מצבור שומן שהם לא מצליחים להתפטר ממנו. זה בעיקר. הבנתי. מיכל קורקוס, בניתח, יש לי רחשושים בבטן, הקרס שלי עכשיו, טוב, אני מודה לך מאוד על המידע, ושהיית אורחת שלנו, ואתם גבירותיי ורבותיי, תראו, אני לא יכול רפואית להמליץ על המכשיר, מהסיבה הפשוטה, אינני רופא, אבל נשמע מרתק ביותר, תתעניינו. תודה רבה לכם ולהתראות. תודה.